שלום, ברוכים הבאים למדריך שלי לסוני וגאס. כאן אילי, הפקח הגלובלי שלכם. אז היום נעשה טקסט אש, זה ייראה בערך ככה. אז זה האינטרו המוכן, ופה אנחנו עומדים להכין אותו. טוב, אז דבר ראשון תפתחו 3 וידאו טראקים. עכשיו תלכו למדיה ג'נרייטורס, נויז טקסטור, כאן. וכולם חושבים שלטקסט אש כמובן הלאווה היא הכי טובה, אבל לדעתי בלוד סלס או מייקרוסופט אקספרט 2, אני אבחר בבלוד סלס. עכשיו פה נפתח לכם החלון הזה, תלכו לסוף, כאן בקי פריימס, ותעבירו את זה כאן עד הסוף. תסגרו את זה. עכשיו, אם תתחילו את זה כאן, זה נראה די מגניב, אבל כאן תשנו את המוד לדודג'. אל תבעלו, אתם אמורים לראות כאן שחור. כאן תפתחו 2 טקסטים, אחד פה ואחד פה. תכתבו בשניהם אותו דבר. אני אבחר לי איזה פונט מטורף כזה. נבדוק מה בחרתי בזה רגע. ג'ליקה קסטל סקוויד. ופה גם ג'ליקה קסטל סקוויד. רגע, אני בונה מדריך ושוכח איפה. עכשיו תכתבו כאן מה שבא לכם. אני אכתוב פה גם טוב, יאללה. אז עכשיו זהו, סיימנו את כל החלק הזה. עכשיו תיכנסו לוידאו FX, גרנדיד מאפ וסאנסט. תעבירו את זה לכאן לנויז טקסטור. עכשיו תיקחו את הליינל בלו, תעבירו כזה לאחרון כאן, זה כבר מתחיל להיראות כמו אש. אבל תראו, תיקחו כאן באמונט, תעבירו את זה להכי גבוה. עכשיו תלכו ל2 שניות ותורידו את זה ל-0.1. תלכו ל2 שניות לפני הסוף, תעשו קיפריים. זאת אומרת שמכאן עד לכאן זה יהיה מגדול לקטן. עכשיו כל זה יהיה אותו דבר. תלכו לסוף ותעבירו את זה שוב ל1. עכשיו אתם רואים שזה נהיה גדול. זהו, סיימנו. עכשיו
רגע. עכשיו תשנו אתם יכולים לשנות גם פה את הצבע, זה יצא מאוד יפה. נגיד אתם רוצים אש ירוקה, אז תשנו לירוק. ככה. זהו, יצא מאוד יפה. עכשיו אני אוהב כאן לשנות את זה לכחול. אני אוהב את זה, תשנו למה שבא לכם. אתם רואים? זה מאוד יפה, נכון? עכשיו נעשה copy paste. כאן זה ליצור, כאילו כאן זה להעתיק אותו, ואז אם אתם משנים משהו לא יקרה כלום לשני. כאן זה אם אתם משנים משהו יקרה אותו דבר לשני, אז אנחנו רוצים את הראשון, אוקיי? ככה גם תעשו בטרק השני. עכשיו תעשו פייט של שנייה. תעבירו את זה ככה. תעשו גם פייד אין של שנייה. פייד אאוט של שנייה. עכשיו פה בטרקים השניים תשנו לטקסט השני שאתם רוצים. אני אכתוב פרזנט. עכשיו אתם רואים? זהו, סיימנו. עכשיו אם אתם שואלים מאיפה קיבלתי את הפונט, זה מדפונט.com, ואם אתם רוצים טקסט מחובר כזה כמו שהיה לי, זה בסקריפט, ויש כאן כל מיני סוגים. אז זהו, נגמר המדריך. תודה שצפיתם. יאללה ביי.